בוקר טוב, אני שי, ואני הולך לעשות עכשיו משהו מאוד מטופש, אני הולך לנסות לתת Ignite Talk טכני. אני הולך לדבר על מונדות. מונדות, זה הפך בשנים האחרונות לשם פופולרי מאוד, מונדות זה אובייקט, או אולי פאטרן, אם אתם רוצים אפשר לשאול עליו, שבשנים האחרונות הפך למשהו פופולרי מאוד. כל ההיפסטרים כותבים על זה, פוסטים בלתי נגמרים בבלוגים, כולם מתלהבים מזה, כפאטרן הכי טוב, מעט זה הלחם הפרוס, מה שאולי נכון, אבל זאת לא הנקודה. בסופו של דבר מדובר בפאטרן פשוט מאוד, כשהסלייד יועיד בטובו להתחלף, אתם גם תבינו מהו. הסלייד לא מועיד בטובו להתחלף, כצפוי. לא בניתי אלו בהתחלה. זה הכל, נורא פשוט, וכמובן שזו הבעיה עם מונדים. כל מי שמבין מונדות מתחיל לדבר עליהם בסינית, שזה נורא נחמד, רק שאפשר גם לעשות את זה בעברית. אין שום צורך, מי שהבין את השקף הזה, הרוויח עכשיו 4.5 דקות בפייסבוק. כי זו בדיוק הבעיה, זה דבר פשוט, רק הזהרה. לא עד כדי כך פשוט, יש לי פה 4 דקות, אני הולך נפנף בידיים, אני אגיד את האמת ולא את כל האמת. מה שכן, כל שעה שתצליחו לנסח ב-140 תווים, אני מבטיח לענות עליה בנושא. אז בסופו של דבר, מאיפה מגיעה המוטיבציה? מונדה, הגענו מתכנות פונקציונלי, בתכנות פונקציונלי זה תכנות רגיל רק שלנו mutables. יש pure functional programming. לא רק שאיבדנו את המיוטיבלס, גם אנחנו מוותרים על סייד אפקטס. זה נורא נוח לדבק את זה. אין סייד אפקטס, הקוד שלנו מאוד מוכן, אנחנו יודעים מה קורה בו. אין לנו גם input ו-output. התוכנה שלנו בעצם לא עושה כלום, היא משוואה מתמטית. זה מאוד נחמד, אבל זה לא באמת לפרודקשן. ומונדות מאפשר, זה טריק שמאפשר לנו להחזיר חזרה חלק מהדברים שאיבדנו, ועדיין להישאר purely functional. עדיין לא יהיה state כללי. הדרך הפשוטה ביותר לעשות את זה, כמובן, אם קודם החזרנו משהו, נוסיף את הסטייט, מקודם כן את הסטייט מבחוץ, נחזיר את הסטייט לתוצאה. זה מאוד נחמד, רק כל מקום שעכשיו אנחנו מתייחסים לאותו דבר, נצטרך גם להתייחס לסטייט, ולעדכן כל מקום בקוד שיתייחס לסטייט. זה כיף בערך כמו לקרוא שירה ווגונית, שמי שמכם טרם קרא, זה הדבר הנורא ביותר ביקום הידוע. לכן אנחנו רוצים פה להצליח את הסטייט הזה, להכניס פנימה. זה מונד זה פאטרן שמאפשר לנו לטפל בכל האוטומציה הזאת. מונד היא 3 דברים, זה טייפ קונסטרקטור. טייפ קונסטרקטור זה משהו שלוקח טייפ, כמו אינט, כמו אובג'קט, כמו סטרינג, כמו A, for any, ובונה לנו טייפ חדש, במקרה הזה MA. MA יהיה טייפ שהוא any יותר, ועוד משהו, ועוד המונדה. אנחנו מגדירים פונקציה יוניט, יוניט מקבלת value, מטיפוס A מחזירה משהו ב-MA. אנחנו יכולים לחשוב על זה, כי להדביק ל-X, במקרה הזה את הסטייט שעשינו קודם. רק דבר אחד חשוב שאנחנו רוצים, כלי שאנחנו רוצים להשתמש בו, שאנחנו רוצים לשמוע עליו זה הרכבת פונקציות. הרבה פעמים אנחנו לוקחים משהו, מפעילים על פונקציה, מפעילים על תוצאה, עוד פונקציה. אנחנו רוצים לשמור על המבנה הזה במונדות. הבעיה היא שברגע שנעבור לטיפוס המונדי, הרי כדי שזה יעבוד, אנחנו צריכים שהתוצאה של פו תתאים לבר. הטיפוס של פו תתאים לבר. ברגע שעברנו לטיפוס המונדי, אנחנו כבר לא יכולים להכניס את זה יותר לפו. פו מצפה לקבל את התוצאה של בר, הוא לא מצפה לקבל את המונד A. אנחנו צריכים פה למצוא את המעבר. המעבר הזה הוא חלק השלישי במונדה, וזה פונקציה bind. bind היא פונקציה של שני ארגומנטים. הראשון הוא value מטיפוס MA. השני הוא פונקציה ממשהו שהוא A ל-MB. והיא בעצם מהווה את החץ. ה-value זה התוצאה שקיבלנו קודם. זו בעצם הפונקציה פול שהרכבנו עליה את יוניט, או פונקציה מתקדמת או שדחת את MB, אבל היא מטפלת בטיפוס המקורי של A. bind לוקחת את הטיפוס המונדי, שולפת ממנו את הטיפוס המקורי, מעבירה לפונקציה המקורית, חדשה המונדית, ומחזירה את התוצאה. היא פשוט מחליפה את החץ שלנו קודם. אנחנו מושכים את הטיפוס חזרה למטה, ומחזירים אותו למעלה. וזה כל בערך מה שצריכים לדעת, כי להתחיל לכתוב מונדים. למעשה, אם תחשבו קצת, ככל הנראה, כבר השתמשתם בפאטרן הזה בעצמכם. מי שכתב C-Sharp השתמש בו, מי שכתב עם jQuery השתמש במשהו מאוד דומה. מונד מאוד פופולרי, למשל, הוא ה-Maybe מונד. מי שמכם שכתב C-Sharp מכיר אותו בתור נלבל. יש לנו חישוב שיכול לפעמים באמצע פשוט לא להמשיך, חילקנו באפס, וזה בסדר ולגיטימי, ואנחנו פשוט לא רוצים לקבל תוצאה. אז נגדיר את המונד כ-A ועוד משהו שהוא nothing, נהפוך את כל טיפוס שלנו לטיפוס שגם יודע להיות nothing אם צריך. אם nothing, לא נעשה כלום בחישוב, אם לא, אנחנו שולפים את הטיפוס. מה שחשוב להזכיר שבינד היא תלויה במונד, זה לא פונקציה כללית שעובדת על כל דבר. לכל מונדה יש בינד משלה, שהוא בעצם הלוגיקה. אבל את כל הלוגיקה קודם, האדומה, שהיינו צריכים להוסיף בכל מקום, כמו שירה ווגונית, קיבלנו במקום אחד. וזה כל מה שצריך לדעת כדי להתחיל לקרוא, לא צריכים יותר מזה. מונד זה 3 דברים. M, הפונקציה יוניט, הפונקציה בינד, וחוקי המונדות שאני לא אדבר עליהם כרגע מקוץ הזמן, אבל הם באמת פשוטים ורק מיועדים להגיד שכל המנגנון הזה באמת יעבוד. כי זה באמת כל הנקודה. לא צריכים בשביל זה
סינית, רק לדבר מהר. ומי מכם שצריך לשכנע אותו, ואני מקווה שיש לפחות שניים כאלה, פיליפ וואדלר מתאר את זה בצורה הרבה יותר מדויקת וקלה ממני, ולא מקצר ולא מדבר כל כך מהר. תודה רבה.